Yeah.
בבקשה, מיסטר אמפריס, פה ופה, מיסטר אמפריס. מיס פרנס. שלום לכולם. Are you being served? אנחנו שמחים לארח אתכם בחנות שלנו. נמצאים איתי, אני קפטן פיקוק. מיס ברמס, מיס לוקום, מיסטר אמפריס. כולם פה מטופלים? הכל בסדר? אנחנו שמחים לארח אתכם בחנות שלנו, ואנחנו בעזרתו האדיבה של יאנג מיסטר גרייס, אנחנו הכנו לכם הרבה מנבושים, ואני רוצה לקרוא למנהל המחלקה שלנו מיסטר אמבולד. מיסטר אמבולד, בבקשה. מיסטר אמבולד, אתה רוצה להגיד כמה מילים? בבקשה. שלום. שלום, היי. אני נשמע. יופי, יופי. כולם, נכון? כולם? יופי, כן. כן, תודה. טוב, ואנחנו מאחלים לכם שאתם תתחפשו. מה קרה מיסטר ארמון? איפה זה משפח? בואי נה, בואי נה, בואי נה, בואי נה, בואי נה, בואי נה, בואי נה. בוא, בוא. מה קרה? מה עכשיו אתה רוצה פה? לא מנקים עכשיו, לא מנקים עכשיו, מתחפשים. ארמון, אמפריס, אמפריס. תפל בו רגע. מספרן, סלוקום, אנחנו הולכים להפסקת תה, שלום. Yeah.
בין, סר. אנחנו שמחים לארח אתכם בחנות שלנו. שמי קפטן פיקוק, ואני רוצה להציג בבקשה כאן את מיס לוקום, מיס פרנס, מיסטר אמפריס. אנחנו מקווים שאתם נהנים כאן, כל אחד שלוקח תחפושת צריך להירשם בקופה, בקופה הרושמת, ואני גאה להציג בפניכם את מנהל המחלקה שלנו, מיסטר אמבול. אתה רוצה?
Thank you.
שלום, ערב טוב לכולם, מישהו מטפל בכם? אנחנו שמחים שאתם כאן איתנו בחנות. מיסטר אמפריס, איפה מיס פרמס? מיס פרמס? בבקשה, אני רוצה להציג בפניכם את זה שבזכותו יש לכולכם תחפושות. האחד והיחיד, יאנג מיסטר גרגס. Yeah.
לא צריך את השם, יש את זה, אני צריך להסביר לי. אוקיי, איך את עושים? אלא לא יעצב את כאב השם, הלכתי אותו,
לפניכם את מיסטר רמבולד. בבקשה. ערב טוב, אנחנו עושים את החירות. עושים את החירות, אנחנו מכריזים על מבצע. אנחנו מכריזים, לא, החבר'ה לא באו שלי. בנות, נא לאסוף את המועמדים. כן, תעמוד פה. תעמוד, יופי, פרפר. איפה עוד מועמדים? תעמוד. Oh, Hambriz, Mr. Hambriz, Mr. Hambriz. Oh, yofi. Zero. But not mistake. Rega, od me'at, od me'at. Mistake, come to the shura. בנות, אנחנו מתחילים בתחרות. כן. בבקשה, נתחיל בתחרות. נתחיל, זה הראשון, זה המועמד הראשון.
ברשותכם, אני רוצה להזמין את יאנג מיסטר גרייס. כולם מוזמנים למעלה. קדימה, קדימה, הקרנבל מתחיל, כולם לעבור לחדר, זה הזמן. כל מי שלא רשם את התחפושות שירשום ויצא החוצה. You're not gonna let my dad forget.